שלום יוטיוב, היום אני אלמד אתכם איך להתקין too many items למיינקראפט 1.8. מה שאתם צריכים זה את הקובץ הזה, too many items, אוקיי? עכשיו, אני אשלח לכם את זה בקישור, זה קובץ בעירה. אוקיי, נכנסים ל-too many items, נסגור אותו לרגע. עכשיו, מקטינים אותו, לא נסגור אותו. מה שאתם עושים, אתם נכנסים פה, להתחיל, פה, ואתם נכנסים להפעלה. פה יש לכם הפעלה, אבל הנה זה יש לי ווינדוס 7, אז אני רושם הפעלה. והנה הפעלה. מה שאתם צריכים בעצם לרשום זה אחוז אפדאטה אחוז. אוקיי, אני ארשום לכם את זה גם. עושים אישור, ואז נפתח לכם כל מיני תיקיות ותיקיות. עכשיו מה שאתם עושים, רגע נגיד תיקה, מה שאתם עושים, אתם מחפשים את נקודה מיינקראפט, ואיפה יש נקודה מיינקראפט? אצלי זה למעלה, יש כאלה שהסדר שלהם הפוך, אז זה באמצע או למטה או למעלה. אז קיצר, תיכנסו לנקודה מיינקראפט, ויש לכם פה עוד תיקיות. מה אתם נכנסים? אתם נכנסים לבין, פה. אתם לוחצים בין, ואז נפתח לכם עוד דברים. מה שאתם עושים, אתם מחפשים מיינקראפט ג'אר או מיינקראפט, איך שלא קוראים את זה אצלכם, ואתם לוחצים בלחיצת קליק ימיני על העכבר, נפתח לכם אפשרויות. מה אתם עושים עם האפשרויות האלה? אתם עושים פתח באמצעות WinRAR, אני אשלח לכם גם WinRAR להורדה. אתם לוחצים על ה-WinRAR ונפתח לכם כל מיני תיקיות וקבצים. עכשיו, אפשר לסגור את לאיפה שנכנסנו, התיקייה, אפשר לסגור אותה. סוגרים, ועכשיו נכנסנו לתיקייה הזאת. מה עושים? דבר ראשון, יש תיקייה שקוראים לה meta-nf, אני לא יודע איך קוראים לזה. התיקייה הזאתי, meta-nf. עכשיו מה עושים? אתם צריכים למחוק אותה. אתם עושים מחיקה, כן, ביי ביי. מה שהיא עושה בעצם היא דופקת את המודים. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות, הקובץ שפתחנו בהתחלה, ה-too many items, אתם פשוט פותחים אותו עוד פעם, ומה שאתם עושים, אתם לוקחים את כל הקבצים האלה, ואתם פשוט בלחיצה על העכבר גוררים אותם. לא משנה לאיפשהו, חוץ סתם, תגרו. אתם עושים אוקיי. אם למישהו יש בעיה בעברה, אז תכתבו לי בצ'אט, כי יש כאלה שיש להם בעיות. אוקיי, גמרנו עם זה. עכשיו מה שאתם עושים, זהו, גמרתם להתקין זה. זה ממש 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 קל. בהמשך שיצא עוד מודים, אני אסביר לכם גם איך להתקין עוד מודים. אוקיי, לוחצים X ולוחצים X. עכשיו מה שאתם עושים, אני אראה לכם שהמוד הזה עובד. אתם נכנסים למיינקראפט. אני במקרה מקורי, זה עובד גם לפרוצים, אבל זה לא משנה. עכשיו, אתם רואים פה, סתם, נכנסו לשמירה של סינגל נגיד. אוי, סליחה, רגע. כן, רגיל 1.7.3. אוקיי, מה זה? כן, עשיתי רסטארט לנקודה מיינקראפט בגלל זה. עכשיו, מה שאתם עושים, אתם לוחצים בלחיצה על E או Q, אם אתם יודעים אנגלית, E, ויש לכם פה כל מיני דברים. עכשיו, אם אתם רוצים לכבות את הדברים האלה, את האייטמים האלה, זה מה שהתקנו, זה ה-too many items. אם אתם רוצים לכבות את זה, אתם לוחצים O, שהיא גם מם סופית, והתקבע. אם אתם רוצים להדליק, עוד פעם על O. אוקיי, עכשיו יש לכם פה כל מיני אייטמים. דבר ראשון, סתם, אם אני רוצה נגיד לזמן 64, דירט נגיד, דירט, אוקיי. זמנתי 64 דירט. אם אנחנו רוצים לזמן דירט אחד, אנחנו לוחצים קליק ימיני.
אם אנחנו רוצים לזמן 111 דיאט, אנחנו לוחצים הכפתור שמתכופפים במיינקראפט, לוחצים מזה פלוס לחיצה רגילה על העכבר. ואז יש לכם 111, כן. ואתם רואים. עכשיו, מה זה עושה? זה פשוט שומר. נגיד, שומר כאילו על אייטמים, לא שומר כאילו זה. נשמר, קיצור עושה כמו שמירה כזאת. נגיד סתם, נוחץ על סייב אחד, זה נשמר. ואנחנו סתם, בוא נזרוק. נו, נכון, צודקים. אוקיי, מה שאתם עושים בעצם, הנה זה ככה. אז אוקיי, אז נגיד נכון, אין עליי שום דבר, לוחצים על השמירה ובדיוק מה שהיה לי. ועכשיו, אם אתם רוצים למחוק דברים, אז מה שאתם עושים, אתם לוחצים את האייטם, את החפץ שאתם רוצים, ומניחים אותו פה. עכשיו אם יש לכם מלא דברים ואין לכם כוח וזה, נכון הכפתור שמתכופפים עוד פעם במיינקראפט, אתם לוחצים על זה, ואז זה מופיע לכם את הכפתור הזה, אתם לוחצים עליו ואין דברים. עכשיו, בשביל להעביר, זה לא רק האייטמים היחדים, בשביל להעביר ללמטה או למעלה, אתם עושים פה למטה, למעלה, למטה, למעלה, וכן הלאה. עכשיו, יש כל מיני דברים שאפשר לזמן. אוקיי, אני שמח שהצלחתי לעזור לכם. ואני מקווה שתיתנו בלייק, תנו בתגובות ותנו בסאבסקרייב. טוב, אני מקווה שנהנתם בסרטון, ואם מישהו צריך עזרה שיפנה אליי, אוקיי? יאללה ביי.